היי חברים, אני רוצה לעשות סרטון קצר לגבי מכונת כביסה סמסונג. איך מביאים את המכונה למצב של ריקון? אוקיי, אני מדליק אותה עכשיו מפה. פה יש מצב שזה שטיפה פלוס שחיטה עם מרכך. זאת אומרת, אם הכביסה הוצאתם אותה יום למחרת והיא שריחה, אז אתם במקום לעשות תוכנית מלאה, אתם יכולים לשים פשוט מרכך במרכז, ואז לבצע את התוכנית הזאת, זה עושה שטיפה אחרונה עם מרכך, ואז הכביסה יוצאת כאילו, במקום לעשות תוכנית מההתחלה, יוצאת כאילו עם ריח של כביסה. עכשיו אני בעצם לא רוצה לעשות שטיפה, אני רוצה להביא את המצב של המכונה למצב של ריקון בלבד. מה שאני עושה, אני מביא את הספין לכיוון של בלי שחיטה, ואת המצב, את המצבים למצב שהנורות לא דולקות בכלל. זאת אומרת, זה צריך לעלות למעלה, להגיע לחמש, ועוד לחיצה אחת, זה מגיע לדקה, ודקה זה רק מרוקן את המים, רק שאיבה. לוחץ סטארט, והמכונה מוציאה את המים במהלך דקה, וזהו. אם אהבתם את הסרטונים, אתם מוזמנים לעשות לייק לסרטון, להירשם לערוץ, ונתראה בסרטונים הבאים. להתראות.